גו. שאנחנו נעשה סרט. כן, סרט. אז מה אתם רוצים שאני אעשה לכם? תגיד, אתה לא חושב שזה גדול עליך לעשות סרט על החיים שלך? אם זה לא היה גדול עלינו, זה לא היה מעניין. אז נעים מאוד, גלי. נעים מאוד. יניף, אני יוצא עם אישי. יופי, טוב לשמוע. גד. נראה לך הגיוני שאתה מתחיל לצאת עם העומדות לסרט? תגזים לצאת, אני רק בודק אותם יותר לעומק. אני רק אסתכל ביומה לראות שזה לא מתנגש לי. אתה בן אדם לא מקצועי, ואתה חושב מהזין שלך. יאו. מה? אני יודעת שביקשנו את אותו דבר? אל תפעס, אחי. נמצא על מה לעשות סרט.